האורז, יש מחלוקת תנאים במשנה במסכת פסחים, האם האורז הוא מין דגן או לא. רבי יוחנן בן נורי סובר שהוא מין דגן, וחייבים על חימוצו כרת. חכמים חולקים עליו וסוברים שהאורז הוא לא מין דגן. עכשיו המחלוקת הזאת היא דווקא לגבי אורז, כי האורז הוא שונה מאוד מכל הדברים. יש מחלוקת לגבי דוחן, לגבי דברים אחרים, אבל האורז הוא ברמה, בדרגה הכי קרובה למיני דגן. לכן האורז הוא הדבר היחידי שאורז מבושל שהתרכך ונדבקו הגרגירים, כמו אורז רגיל שעושים. אורז, מברכים עליו מזנות. כן? אורז מברכים עליו מזונות למרות שלכאורה הוא לא מין דגן ובדרך כל הדברים האחרים שהם לא מיני דגן מה אנחנו מברכים עליהם? מברכים עליהם האדמה האורז מברכים עליו מזונות מצד שני מכיוון שהוא לא מין דגן איזה ברכה אחרונה אנחנו מברכים עליו? נפשות כן מברכים עליו נפשות אבל בברכה ראשונה זה שונה אם אדם אכל כזית אה, פסטה נגיד או עוגה או כל דבר של מזונות והוא אכל גם אורז אז הוא מברך על המחיה, ועל המחיה שלו פותר גם את האורז יש לו קרבה למיני דגן אבל הוא לא נחשב למין דגן עכשיו לגבי פסח אמרתי זו מחלוקת רבי יוחנן בן נורי וחכמים. הלכה כחכמים שהאורז הוא לא מין דגן. עכשיו, בזמן חכמי הגמרא כל עם ישראל היו אוכלים אורז. כולם. הגמרא אומרת בסוף מסכת פסחים יש חיוב בליל הסדר תקנו חכמים לאכול שני תבשילים. זה מה שאנחנו קוראים שולחן עורך. אחרי שאוכלים מצה, מרור וכורך, שולחן עורך, צריך שני תבשילים. היום, בכל המקומות, השולחן עורך, או, זה הדבר הכי חשוב. צריך לשים לב, צריך לאכול שני תבשילים, מספיק אפילו לטעום, אין חיוב כזית בשני התבשילים, צריך שני תבשילים, תקנת חכמים, אבל העיקר זה לשים לב טוב טוב לאכול כמויות כמו שצריך במצה. ובמרור ובכורך, זה הכי חשוב. הרי זה שולחן עורך? כן. עכשיו הגמרא דנה שני התבשילים הללו שהם זכר לקורבן פסח ולקורבן חגיגה. האם צריך שיהיו שני תבשילים של בשר או לא? ואז בגמרא אמר רב הונא אפילו סילקה וארוזה. אפילו תרד, סילקה זה תרד ארוזה זה אורז. דרך אגב, מה זה אורז? האם האורז של היום שאנחנו קוראים אורז, או שזה משהו אחר, דומה לזה? יש בזה גם כן מחלוקת ראשונית, מה נקרא אורז? כן, אבל המנהג הוא למה שאנחנו קוראים אורז, שזה האורז. יש ב... במיוחד בתקופת הראשונים האשכנזים, היה כל מיני שמות אחרים, תסתכלו, בהלכה ברורה הבאתי את כל השיטות בנושא הזה, בסימן ראש בכל אופן, רב הונא אמר שלא חייבים שני תבשילים של בשר, אפשר אפילו טרד ואורז. עכשיו, למה הוא אמר טרד ואורז? הוא לקח דוגמה, שאפילו מיני תבשילים פשוטים, כן? שזה לא משהו מיוחד, זה דבר שכל בית אוכלים, דבר פשוט, גם זה יוצאים בזה ידי חובה, העיקר שיהיה תבשילים. עכשיו, הוא לא קבע שחייבים לאכול תרד בליל הסדר, הוא רק קטן דוגמה, תרד ואורז. אומרת הגמרא הרבה, הקפיד מאז כל שנה בליל הסדר לאכול תרד ואורז. למה? כיוון שפה קדוש של רב הונא הוציא את המאפה שלו תרד ואורז, בחר את הדוגמה הזאת, אז הוא היה מקפיד לאכול תרד ואורז. אומרת הגמרא, רואים מכאן שאין, לית דחש, לא חוששים לשיטתו של רבי יוחנן בן נורי, שאומר שהאורז הוא מין דגן, ומותר לאכול אורז בפסח, כך כתוב בגמרא. בתקופת הראשונים, עד לפני, אפשר להגיד, 800 שנה, אולי קצת יותר, עד אז כל עם ישראל היו אוכלים אורז. המנהג הזה לא לאכול אורז התחיל אצל האשכנזים בקהילות מסוימות. זה התחיל בקהילה אחת, עבר לעוד קהילה ועוד קהילה, היו להם שתי סיבות. סיבה אחת, בגלל חשש של תערובת של חיטים, הסיבה הזאת לא כל כך מצויה היום, אבל זה לא משנה. אם נהגו נהגו, כבר זה לא יכול להשתנות. בגלל שזה מצוי או לא מצוי עכשיו וגם היום יש חשש לפעמים של תערובת קמח כן זה צריך לבדוק בית אריזה איפה ארזו את זה איזה מקום רק אורז אם היה שם כלים שהשתמשו בהם לקמח צריך לבדוק גם את הדברים האלו עכשיו ובכן זה חשש אחד של תערובת חמץ תערובת חיטה והדבר השני זה בגלל שאיך, בדרך כלל, אנשים, איך אוכלים אורז? דרך העולם לא לעשות קמח מאורז, אלא אה, לקחת את האורז ולבשל אותו ככה, גרגירים של אורז. עכשיו, אנשים רגילים לבשל גם חיטה במשך ימות השנה. יש פה חשש שיבואו עמי ארצות, יבואו עמי הארצות והם לא יבדילו בין אורז לבין חיטה. כשמדובר בקמח, קמח חיטה, אז מבינים שקמח זה דבר חמץ. אבל בחיטה שלמה יבואו אנשים וידמו את זה לאורז. אני אומר לכם את האמת, שראיתי את הנימוק הזה בהתחלה, התפלאתי. הייתכן שיהיה כזה עם הארץ שיחשוב שמותר לבשל חיטה בפסח? הקדוש ברוך הוא יודע מחשבות אדם, באותו יום הקדוש ברוך הוא שלח לי הוכחה שאני טועה, שכן, יש עמי ארצות כאלו. באותו יום אה, היו טלפונים פה בחווי דעת של שאלות בהלכה, היה תור ארוך שמחכים, דיגשו ממני לענות לכמה שיחות ועניתי. אישה אחת מספרת לי שהשכנה שלה אה, מבשלת המין ושמה שקית של חיטה בתוך המין. אז היא אמרה לה, לשכנה אני לא בטוחה, אולי זה אסור, אולי, למה? היא אמרה לה, כי זה חיטה, זה אולי חמץ. אז היא אמרה לה, מה את מדברת שטויות? למה אורז מותר? אם אורז מותר, גם זה מותר. אז היא שואלת אותי עכשיו, האם היא צודקת או השכנה שלה צודקת? אז אמרתי לה, אוי ואבוי, זה חמץ גמור, וצריך להכשיר את הכלים, והם אכלו חמץ בפסח. לצערנו, יש עמי ארצות. אז לכן זו הסיבה שהתחיל המנהג הזה. כתוב הכל תלוי במזל, אפילו ספר תורה שבה אחד. יש מנהגים שיש להם מזל שהם מתפשטים יותר, ויש מנהגים שלא. עכשיו כל מנהג אנחנו צריכים לבדוק מה השורש שלו. יש מנהגים טובים ויש מנהגים לפעמים שהם נוגדים את ההלכה, שמביאים מכשלות, שצריך לבטל אותם. כן? עכשיו, המנהג הזה של אורז וקטניות הוא נוסד על ידי גדולי ישראל. תלמידי חכמים גדולים בתקופת הראשונים, הם אמרו אנחנו לא באים להגיד שהאורז הוא חמץ, אבל אנחנו באים וגודרים גדר לא לאכול את האורז, למה? בגלל חשש או תערובת או חשש שיבואו לבשל חיטה. והמנהג הזה התחיל להתפשט, להתפשט עד התקופה של הרמה כל האשכנזים נהגו לא לאכול אורז בפסח. היה בדורות שלפני כן כל מי שבודק בספרי הראשונים רואה שחלק מהראשונים האשכנזים כן היו אוכלים אורז. זו הייתה התקופה של ההתפשטות של המנהג בהדרגה לאט לאט זה התפשט עד שכל האשכנזים לא אוכלים אורז בפסח מרן הבית יוסף כותב שאין מי שחושש למנהגים האלו זולתי האשכנזיים זאת אומרת בזמן מרן הבית יוסף לא היה דבר כזה שספרדים לא יאכלו אורז בפסח בדורות שלאחר מכן זה התחיל להתפשט גם אצל הספרדים לאט לאט בהדרגה יש כל מיני עדות תסתכלו תבדקו למשל אני אתן לכם דוגמה המרוקאים רובם הגדול לא אוכלים אורז בפסח. אבל יש, זה לא מנהג כללי אצל המרוקאים. אם תבדקו טוב, במיוחד אלה שבאו מהעיירות קטנות או כפרים, יש הרבה מהם שכן אוכלים אורז. בערים הגדולות במרוקו, קזבלנקה, מרקש, פס, מקנס, כל הערים הגדולות, שם לא אכלו אורז. אבל בערים היותר קטנות, פה ושם, היו כאלו שכן אכלו אורז זאת אומרת זה לא מנהג כללי וזה מאוד משמעותי בגלל שזה לא מנהג כללי אז אפשר לעשות התרת נדרים אצל האשכנזים זה מנהג כללי לכן אי אפשר לעשות התרת נדרים אצל האשכנזים